איך להגשים את כל החלומות שלכם באמצעות ספורט. טוב, תקשיבו חבר'ה, אני היום חזרתי להתאמן אחרי הרבה זמן שלו, ואני חייבת להגיד שקודם כל אימונים מאז ומתמיד היו חלק משמעותי בחיים שלי. בשנים האחרונות אני חייבת לציין שהייתי עושה פתאום המון הפוגות והפוגות רציניות. ופתאום כאילו ירד לי כזה החשק להתאמן. עכשיו אני מבינה שזה פשוט בגלל שלא הייתה לי הבנה מלאה על איך להשתמש בספורט נכון, אוקיי? והסרטון הזה עומד באמת לשנות לכם את החיים, אם אתם הייתם כמוני. אני הולכת להסביר כאן משהו שהוא באמת כאילו דיל ברייקר ברמה של איך לראות את החיים בכלל. אז תקשיבו עד הסוף. כשאני הייתי מתאמנת פעם, אז ספורט בשבילי היה מרחב, קודם כל לאדרנלין, מן הסתם, כי אני בן אדם שאוהב אדרנלין, אבל מעבר לזה, זה היה גם לדמיין כזה את החיים שלי, לדמיין את מי אני רוצה להיות, אוקיי? לדמיין את מי אני רוצה להיות. אז הייתי מדמיינת ויזואלית בראש, תוך כדי האימון, איך אני רוצה להיראות, וכל מיני דברים כאלה. ופתאום היום נפל לי האסימון. אני נמצאת באופן אישי בתקופה בחיים, שהרבה דברים אני מרגישה משתנים בי. כאילו באתי היום כזה לאימון כדי להתפרק יותר, וסתם עברתי ככה בין המכשירים, הייתי צריכה עזרה עם איזה תרגיל. אז אחת מהבנות שם, זה חדר כושר כזה לבנות, אחת מהבנות שם, היא אמרה לי, תקשיבי, תחזקי את הקשר מוח שריר. עכשיו, אני יודעת מה זה קשר מוח שריר, אבל ברגע שהיא אמרה את זה, פתאום נפל לי איזשהו אסימון שאמרתי, בואי, כאילו, איך לא חשבת על זה עד עכשיו? והאסימון הזה בעצם אומר, שברגע שאני מקשרת בין המוח לשריר, אני יכולה להתאמן על המציאות שאני רוצה לייצר בחיים שלי, אוקיי? עכשיו תקשיבו לזה טוב, כי זה השוס. כל דבר חדש בחיים שאנחנו רוצים לאמץ לחיים שלנו, הוא צריך להיות לנו מוכר, נכון? אז אנחנו יכולים לדמיין אותו קורה, זו דרך אחת, אבל כדי שזה יקרה, אנחנו גם צריכים לרוב לעשות איזשהו שינוי משמעותי באמונות שלנו כלפי העולם, באמונות שלנו כלפי עצמנו, באיך אנחנו מרגישים עם עצמנו. הרי העולם כבר, דיברנו על זה בסרטונים קודמים, העולם הוא השתקפות של מה אנחנו מרגישים, לא של מה שאנחנו רוצים. אז אני יכולה לדמיין 1001 דברים באימון שאני רוצה, אבל אם אני לא מרגישה כמו שאני צריכה להרגיש כדי להגיע למטרות, זה לא יעזור. מה שזה אומר בתכלס, זה שאפשר גם להתאמן על דמיונות, אבל הדבר היותר אפקטיבי באימון, זה להתאמן על מחשבות. כאילו, תחשבו על זה רגע. נגיד, סתם דוגמה, אתם עושים עכשיו אימון משקולות, אוקיי? ואתם מאמינים שאתם אנשים שהם לא מסוגלים, אוקיי? אני לוקחת דוגמה שהיא הכי בנאלית, כי היא הכי מתאימה לאימונים. אתם אנשים, יש לכם תחושה חזקה שאתם לא מסוגלים. וכל סט שעובר, וכל מאמץ, אפילו באירובי שעובר, אתם חושבים, אתם מקשרים את השריר למוח במחשבה של אני מסוגל, אני ראוי. כל מיני מחשבות שבאמת תואמות ונמצאות בהלימה עם האני שאתם רוצים להיות, אוקיי? הרי בסוף, שוב, הרעיון כאן זה לעבוד על הרגשות, על המחשבות, לאו דווקא על הדמיונות. וברגע שיש לכם, שאחרי כמה אימונים אתם כבר, זה נבנה, הקשר מוח שריר הזה, אתם במציאות חדשה, אוקיי? אז תקלטו את השוס, כאילו, ותתחילו ליישם. אני היום התחלתי עם זה, וזה אחד הדברים, באמת, אני כאילו התחלתי את הבוקר מזעזע, וזה אחד הדברים הכי מדהימים, זו הייתה חוויה ממש מדהימה היום, אז אני ממליצה לכם, תנסו ותעדכנו אותי איך הולך לכם, ובאופן כללי, כמובן, שאם אתם רוצים לשמוע עוד תכנים על איכות חיים, על התפתחות אישית, תעקבו אחרי העמוד שלי, אני מבטיחה שיהיו כאן תכנים, וכבר יש כאן תכנים, באמת, שישנו לכם את החיים, אז תיכנסו ותעשו עוקב, ושתהיה לכם שבת שלום, תראו איזה שקיעה מדהימה יש פה. שבת שלום לכולם.